זה שקודם כל, אם יש נחירות, אז הבן זוג לא בורח מהמיטה. או לא זורק אותך מהמיטה, ושאין דום נשימה. אם אין דום נשימה, אז יש לי... אז פחות עייפים בבוקר? מה זה פחות עייפים? זה מרגישים אחרת לגמרי. מה בעצם התסמינים? במה זה מתבטא? תראו, כן, זו שאלה טובה. התסמינים של דום נשימה זה ככה, ושאנשים לא מודעים לזה. זאת אומרת, קודם כל עייפות ביום, קמים בבוקר כאילו שלא ישנו, קמים לפיפי יותר מפעמיים בלילה, זה האנשים לא יודעים וגם הרופאים לא כל כך מודעים לזה. אנשים שקמים לפיפי פעמיים, 3, 4 בלילה, היה לי לפני שבועיים מישהו שקם כל שעה לפיפי, והוא חושב שזה בגלל הפרוסטטה. ממש לא. הלב, הדום של נשימה שלו כל כך חמור, שהלב מפריש חומר משתן כדי שהוא יקום ויתאוורר. וזאת המטרה של לקום לפיפי. ואיך אני יודע את זה? משום שהאנשים שקיבלו את ההתקן, הדבר הראשון שהם מדווחים זה שישנים כל הלילה רצוף, ולא צריכים לישון הרבה שעות. הייתה לי פציינטית שהבעל שלה אמר, עם עודף משקל עצום, והבעל שלה אמר שהיא ישנה 15 שעות. לא צריך לישון 15 שעות וגם לא 8 שעות, צריך לישון 5-6 שעות ולקום כמו פנתר. זה בן אדם שישן טוב. וברגע שמקבלים את ההתקן, זה מה שהם מרגישים.